שלום לכולם, כאן אריאל אלפסי מהאולפן. הקטע אשר תראו היום נקרא אלי אתה ועודיך. כשעשיתי את קטע זה, היה הוא יום הזיכרון. ביום זה הרגשתי את התחושה ואת הצורך להגיד תודה לחיילים אשר הקריבו את חייהם בשביל המדינה אשר אנו חיים בה היום. קטע זה לקוח מהתנך, ובו אנו אומרים תודה לאלוהים. בלי יותר מיני הקדמות מיותרות, הנה הקטע. Hello.
Gare.